יש לי כל מה שצריך כדי להרגיש נסיך או מלך. יש לי סוד קטן, וכשיש לי חיוך על הפנים אני עף לעננים, והעולם נראה פתאום כזה מושלם, עולם נראה פתאום כזה מושלם. שלום לכולם, כאן רופש והגיטרה. כשאני הייתי ילד קטן בגיל הרך, הייתי ילד מאוד מוזיקלי. מאוד אהבתי לשיר, מאוד אהבתי להקשיב למוזיקה. הייתה לי ממש משיכה טבעית לכלי נגינה, אבל אותי כמעט פספסו. ההורים שלי לא היה להם כנראה את הכלים ואת הידע לזהות שאני ילד מוזיקלי, וגם אחרי שהם זיהו, הם לא בדיוק ידעו מה לעשות עם זה. אני הצבתי לעצמי מטרה היום לעזור להורים לחזק את הקשר שלהם עם הילדים בעזרת מוזיקה. ההשפעה של מוזיקה על ילדים בגיל הרך היא עצומה, ומוזיקה זה כלי שפותח לבבות, ומאוד קל להתחבר דרך המוזיקה, גם להורים ובטח שגם לילדים. אני רוצה להזמין אתכם לקבל ממני מתנה יוצאת דופן, המדריך להורים בנושא מוזיקה לגיל הרך. המדריך עונה על שאלות חשובות בנושא, והוא נותן לכם ההורים כלים פרקטיים ורעיונות להפעלות שאפשר לעשות עם הילדים בבית בזמן איכות כדי לחזק את הקשר איתם. כל מה שאתם צריכים לעשות בשביל לקבל את המדריך זה להירשם כאן למטה, לרשום את השם ואת האימייל שלכם, ותקבלו גישה מיידית למדריך. אז שיהיה לכולם בהצלחה. ביי.